נשיקות, כתבה ריקי זקן. נשיקות גדולות, נשיקות עגולות, נשיקות מתוקות. זה מה שאני עושה כשאני אוהב. אני נותן נשיקות. הוא מצייר נשיקות. גוזר ומדביק נשיקות בצבעים. נשיקות מעופפות. זה מה שאני עושה כשאני אוהב. אני נותן נשיקות. נשיקות גדולות, נשיקות עגולות, נשיקות מתוקות. נשיקות אף פעם לא נגמרות. זה מה שאני עושה כשאני אוהב. אני נותן נשיקות.